גם זה היה קצרצר. יכול להיות שהראשון היה פשוט עקום. בכל מקרה, כדור ראשון בקלאסיקו הזה הוא כדור אדום. עם ליבה הרנדוס. אם עוד לוי מגיע גם הוא אחרי גמר מצוין מבחינתו, על פיסמן כבר דיברנו. גם על וויליאמס דיברנו, והנה כבר עבירה ראשונה, וג'קורי הולך אל הקו. שים לב את לורנזו בראון, מדבר עם ג'יי כהן, הכל מתחיל מהחדירה הזאת של זוסמן על לורנזו בראון. וברגע שהוא עובר את לורנזו בראון, מישהו צריך לבוא לעזור, המישהו הזה זה שחקן גבוה, ג'קורי וויליאמס מנצל את זה. בליגה רואים את הסגנון המוזר של ג'קורי וויליאמס, שאף פעם לא מתרגל אליו, מה שנקרא. אחת משש, בגמר הגביע. כן, שזה הרבה מתחת לאחוזים הנמוכים שלו גם ככה, שעומדים על 56 העונה. אז הנה 0-2, אבל הריבאונד חוזר אליו, רק בשביל ללכת לאיבוד על ידי תומאסון. הנה לורנזו בראון, ניבו כבר בצבע, תומאסון לא יכול לזרוק. הנה ג'יי כהן. בראון, חזק מדי, זוסמן על הכדור החוזר, הנה רדוף. זריקה 11 שניות בשעון ה-24, היה מספיק זמן. יופי של מסירה וגם יופי של תפיסה של לוי, שמר את הכדור למעלה. נכון, כמו בספרים. הנה חטיפה עכשיו, ג'קורי וויליאמס, עם הסיבוב, עם הג'אפ, איזה יופי. שנה פותחת אותו. תומאסון. בונזי קולסון מול זוסמן בקלות, עושה עליו את הפייד אווי. זוסמן, שיר את זה לליבר רנדוב. לייסי, קצת מועד, בעיקר מאבד, ובצד השני זה יתורגם לשתיים קלות. חטף לו, חטף לקולסון. טוב, פגע לו איכשהו בנעל, הצליח להשתלט. הנה 4-4, אחרי דקה וחצי של כדורסל. אם אני מסתכל על הנתונים הסטטיסטיים, להפועל ירושלים יש יתרון קטן באחוזים מחוץ לקשת, והיא מאבדת כדור אחד פחות ממכבי תל אביב בממוצע. כל שאר הפרמטרים הם צהובים לגמרי. בוא נראה איך זה בא לידי ביטוי במשחק הזה בטיים. לייסי עם המסירה לוויליאמס, עם ההשערה ללוי, עם ההטעיה ועם החסימה של ג'יי כהן, אבל זה חוזר לזוסמן. סוף שעון, לייסי חייב לזרוק, עושה זאת בזמן. עקוב. לורנזו בראון, מקבל את זוסמן מולו, זהו תומאסון. שוב בראון, שעון ה-24, מראה 7. מישהו צריך לחשוב זריקה בצהוב, אז תומאסון מרים, תומאסון מדייק. שמע, יש לו את זה, כשהוא פנוי עם הכתפיים מיושרות, הוא קולע טוב באחוזים יפים גם במרחק. כן, בוא נגיד שזה, אתה יודע, זה סקורר, אגב ראינו את מה זה אופי של סקורר שרצים 2-0, הוא רץ בשביל לקחת את הכדור מקולסון לעשות 2 נקודות, אבל יודע לעשות סלים גם בחוץ. 47% עונתי לתומאסון ממרחק. הוא פותח טוב. הנה תומאסון, לא בדיוק היה פנוי, תסתכל עם יד על הפנים, אבל סקורר כזה זה לא בכלל חשוב. אתה יודע, גם ללייסי ייקח זמן להכיר את השחקנים שהוא משחק מולם בליגה שלנו העונה. גם תראה לי מראה אזורית בהכנסת הכדור. וויליאמס, יופי של הנעת כדור, זוסמן עם הבבת, זוסמן, איזה כושר קריאה מצוין, הוא נמצא. גם מסירה, גם קריאה, ועוד יותר מזה, ג'קורי וויליאמס עם החדירה. איזה מאבקים שם, ג'קורי וויליאמס וניבו. 7-7, 7 דקות לסיום הרבע הראשון לכדור אצל בראון. הנה ניבו. עבירה של זוסמן שם בצבע על ג'יי כהן. וזוסמן טוען, כהן הרביץ לי. שאלה אם ירביץ קודם, ועל מה שרקו. ג'יי כהן פתח בגמר הגביע ולא שיחק כל המחצית השנייה. לראות איך הוא נראה היום. טיים, שוויון. בראון, וכן רולי ניבו. לא יוצא ממנו יותר מדי.
על הבייסליין לורנזו בראון, זריקה לא פשוטה, הולכת החוצה, וויליאמס מנקה הכל. רנדולף מרים את הראש, באלכסון הרחוק, זה זוסמן בפינה, תומאסון נותן לו שם את המטר. רנדולף לבד, רנדולף קצר. חדור צהוב, הנה תומאסון. איך הוא רץ את המגרש, אבל לא יכול להיכנס לתוך הצבע. ניבו חוסה, מתגלגל, רוצה לנעול שם, אבל לא מצליח. בראון עם ההטייה, עכשיו זה ניבו, עכשיו זה קצר. פייסי. לוי. רנדולף. שם את הסל עם הלוח. מה, השחקנים שלי בירושלים פשוט רואים את לורנזו בראון מולה ואומרים, אנחנו מגיעים עד לטבעת. זה קרה עם זוסמן וזה קורה עכשיו עם רנדולף. בראון. איזה סל לורנזו בראוני קלאסי. תשים לב שירושלים בינתיים מבטלת את ענייני הפיק אנד רול עם חילופים, גם במקרה הזה, אבל ג'קור וויליאמס לא יצליח להתמודד עם לורנזו בראון. כשאני אומר קלאסי, אני מתכוון להזיטיישן, לקצב, לשליטה ולטאץ'. שם את מכבי בפלוס אחד. שאנחנו כבר עם חילופים, בצד האדום, חילוף כפול, טיוס ודוברת, לייסי טעם קצת, הריח קצת, הרגיש קצת, יורד לנוח, כך גם ג'קורי וויליאמס. אלכס טיוס שיחק בשתי קבוצות בארץ, לפני שהגיע לירושלים, התחיל את הקריירה שלו באשדוד. אחר מכן שנים נהדרות במכבי תל אביב, כולל השחייה ההיא ב-2014, ביורוליג. לוי, גם הוא שיחק פעם במכבי תל אביב, זריקה שלו בחוץ, ריבאונד, קולסון. תומאסון עם ניבו בפיק אנד רול הגבוה, ניבו מתגלגל, מקבל, לא מקבל. לוי מספיק ארוך, אבל לא מספיק בשביל למנוע את הכדור שישאר אדום. 10-9 תל אביב, תכף מגיעים לקו מחצית הרבע הראשון. זה תומאסון. עכשיו זה כבר סוף שעון, ג'יי כהן מסתובב עם הלוח. חיוון? אתה יודע מה? לא יודע אם לא. אתה יודע, סוף שעון, זה לפעמים אתה אומר, טוב, אני אגדיל את האחוזים שלי תחת לחץ. לפעמים אתה מגדיל אותן אם אתה זורק עם הלוח. זה עבד טוב לכהן, בינתיים, זוסמן. מסתבך שם. אבל הכדור יישאר אדום. 8 שניות על שעון ה-24, עוד חילוף אצל יונתן אלון. קרינגטון אין, רנדולף אאוט. אז הנה החילוף הכפול במכבי תל אביב, בראון וניבו בחוץ, ריברו, יחד עם בלאט על הפרקט השני. אבל דוברת, זורק את זה בסוף שעון, בחוץ, לא היה רחוק. חוסר תאום שם בין הפיקרון, דוברת, ניבו דבי. תומאסון פתאום פנוי. גם אצלו יש הבדל בזריקות כשהוא בא עם כדרור לשלשה או כשהוא מקבל מוכן, כמו שקרינגטון מקבל מוכן עכשיו, אבל לא זורק. דוברת. טיוס. עכשיו קרינגטון חופשי. אין לו את זה. ריבאונד של קולסון, בלאט ממהר. בונזי. עוד חילוף כפול תכף אצל האדומים. איזה יופי, קרינגטון מגיע, לא שם לב לדאבל טים הזה, קולסון הוא מאבד. ועושה את העבירה. אז קודם כל ראית את מכבי תל אביב, אמרנו מה זה משחק ריצה. העבירה את קו מחצית המגרש מהר, הגיעה לעמדה טובה, אבל חוסר תשומת לב, וקרינגטון עם חטיפה. מרגישים די בנוח פה המאמנים, לא הרבה מאוד חילופים. הנה עוד שני חילופים, גם מנקו, גם סורקי. זה בלייזר, כן. בלייזר וקורנליוס, אוס בלייזר, מישהו שלא ראינו מזמן.
פציעה, מנוחה, מקבל עכשיו דקות. אתה יודע, אני מסתכל עכשיו על כל העשרה שעל הפרקט, חוץ מתומאסון, כולם הוחלפו כבר. שתי הקבוצות. דוברת. עושה הרושם שאלכס טיוס עוד לא הייתה את התרגילים של ירושלים. תשים לב מה קרה לירושלים מהרגע שג'קורי יוליאמס יצא. לא מצליחים להגיע לעמדת זריקה טובה, זה רק מהלכי אחד על אחד, כאלה של מהלך אחד על אחד, כזה של קרינגטון. כן, אם לא קרינגטון ידע לייצר נקודות איכשהו מאיפשהו, עדיין מכבי ביתרון קטן. זהו בלאט, רונן סודף אחריו, ריברו פנוי מקו העונשין, אבל תומאסון פנוי עוד יותר מחוץ לקשת, על זה דיברתי. יותר נוח לו לקבל את הכדור בלי להוריד כדרור. קודם כל יש פה פסק זמן, אבל זה טעות של קרינגטון. תמיד עדיף ששחקן כמו ריברו יזרוק מקו העונשין ולא לעזוב לגמרי. תומאסון, הנה המהלך. תסתכל איך הוא מגיע פה ומשאיר לבד את תומאסון. שאתה האחרון או אתה לבד בצד אחד, אתה לא עוזב את השחקן כי אף אחד לא יכול לעזור עליו. יותר מחצי מהנקודות של מכבי תל אביב שייכות לג'ו תומאסון, יש לו כבר 8, זה 4 הפרש לקבוצה שלו. מכבי תל אביב מובילה להפועל ירושלים, תומאסון, זה האיש שלה. יש לנו שוויון בכדורים החוזרים, יש לנו אסיסט אחד יותר למכבי תל אביב ואיבוד אחד יותר להפועל ירושלים, זה פחות או יותר מסביר את ההפרש. אנחנו עם עדכון מהספסל של יונתן אלון, דרכך, נועה פובליגר. גור שלף, אתה מצדיק את הפינה שלך, ראינו אותך בחמישיות, בא בטענות יונתן אלון לאלכס טיוס, אומר, תתקשר, טרי צ'סט, אתה משחק משהו אחר לגמרי. בוא נתקשר בצמד צידי המגרש ומבקש לחץ על הגארדים, הם עושים את המשחק מבחינת מכבי תל אביב, הוא אומר. תודה. אגב, תומאסון על 8 נקודותיו ירד עכשיו לנוח, לורנזו בראון חזר. הנה קורנליוס, לוקח את פלט לסל. יפה מאוד. שים לב, הגנת אחד על אחד של מכבי תל אביב, למרות שהיא מובילה, עד עכשיו חאה מאוד גם הסל האחרון של קורנליוס. בלייזר פה עם העבירה. עוד אחד שהיה פעם צהוב, והיום הוא אדום. הנה ריברו. כל הדרך, שם את השתיים, מקבל גם את המגע והולך לקו העונשין. מייצר ומקבל את המגע. כן. מאוד מאוד יעיל, עוד שחקן שלא הצליח לעשות כמעט שום דבר בגמר הגביע מול ג'קורי וויליאמס. חסיל ריברו, אתה יודע, גם הוא, אתה יודע, אנחנו מנסים לצייר את העונה שלו כגרף, אז גרף עלייה מתון, אבל עלייה כל הזמן. כל שנה הזאת מתקדמת, הוא פקטור מאוד חשוב במערך של קטש. למרות ההחטאה הזאת מקו העונשין, הנה בלייזר. קורנליוס. הזיטיישן, יופי לעוז! וזה היה ניסיון לדנק שנעצר, אבל אז היה מספיק חזק להניח את השתיים עם הלוח. לורנזו בראון, לורנזו בראון. תן לו את הימין, הוא מספיק גדול ופיזי. בשביל להניח. יונתן אלון בא פה בטענות, כי אתה ראינו את קורנליוס נמנע מלעשות עבירה ומשריקה העבירה. הוא מועל למסביר לו מה היה, מה לא היה. לדעתי אין לו מה להסביר, מכיוון שלא הוא שרק את העבירה. עבירה ראשונה. זיק, שם עליו שתי ידיים. כן, כן. זה אסור בכדורסל. עבירה הייתה גם הייתה, לגמרי באקט אוף שוטינג. לורנזו בראון בליגה שלנו, 11.5 בממוצע למשחק עם 70% מהקו בסך הכל, 5 אסיסטים. ב-22 דקות של פרקט. יש לו רבע ראשון, לא רע בכלל. של 6 נקודות עם 2 אסיסטים, וללא איבוד כדור. צריך לציין. אתה יודע, איבד כבר מנה של 3-4 משחקים. חלה עליו חובת ההוכחה. בדיוק. כל פעם שמכבי תל אביב עם 20 נקודות ב-8 דקות, זה מתכון ללורנזו בראון טוב. עכשיו הוא גם לוקח כדור חוזר, אחרי ההחטאה מחוץ לקשת של בלייזר. פול ירושלים 1-6 ממרחק. וזה מנקו, פנוי, מכתיר, ריברו דרך סורקין. קרסל, מכבי כבר בפלוס 7. נכון שהסל הזה של סורקין, שהוא משחק עם ריברו, עכשיו מכבי עם שני שחקנים גבוהים, כבר כמה דקות, אבל ריברו
פשוט מתעלל באלכס טיוס. יונתן אלון יודע את זה, אבל הוא מעדיף ג'קורי ויליאמס שירוח עוד קצת. רומן סורקין מלך הסלים הישראלי, אסור לשכוח. והשתיים הראשונות שלו, דוברת יוצא לו שטוח, והאחוזים מחוץ לקשת בינתיים של הפועל ירושלים באוכריהן. ברינטון למער ייכנס עכשיו יחד עם זוסמן בהפועל ירושלים, בלייזר יורד. לדעתי מהרגע שג'קורי ויליאמס יצא ונכנס אלכס טיוס, ירושלים עשתה שתי נקודות בלבד עם השתיים האלה באחד על אחד של קרינג. אז תכף למער ייכנס, אנחנו נדקה ברבע לסיום הרבע הראשון בינתיים בשליטה צהובה. מנקו שוב הולך לסורקין, עושה את הסיבוב על זוסמן, וזוסמן לא יכול להתמודד מולו. הוא לא יכול לעשות עבירה, מכיוון שירושלים מעבר לתחום העבירות, וזה מה שמכבי צריכה לעשות, ללכת פנימה גם לריברו וגם לסורקין. 50 שניות אחרונות, אתם רואים את השעון מעל הסל. התוצאה היא 24-15 למכבי תל אביב, תכף נשוב עם הגרפיקה בתחתית המסך. אז כאמור, קצת פחות מ-50 שניות. ותשע הפרש למכבי תל אביב. אז נועם דוברת, בדקות לא טובות צריך לומר, יורד לספסל במקום למר במקומו. ותומסון חוזר לשניות האחרונות של הרבע הראשון במקומו של לורנזו בראון. השניים הללו יחד יש להם 14 מה-24 של מכבי. קרינגטון. שתיים שקטות לקרינגטון עד עכשיו. זוסמן חופשי, אבל מר חופשי עוד יותר. הלאה, זה פסיקת חימום, אין כלום. טוב, שני שחקנים על שחקן אחד, ודאבל אפ, זה אומר שיש שחקן חופשי. ריברו על טיוס, כדרו אחד, הוציא החוצה למנקו, מבטל על שלושה בשביל לחתור. ומחטיא, אבל יש מי שיתקן. אין הבדל בין השעונים, יש כדור אחד ארוך לירושלים, לסיים את הרבע הזה במינוס 8. בוא נראה אם זה קורה. יש עוד 7 שניות לצורך העניין. קרינגטון צריך להתחיל לזוז. 5 שניות להתקפה הזאת. אין עבירות לתת, יש זריקה מחצי מרחק חזקה מדי. בלט על הריבאונד, והרבע הראשון הוא רבע תל אביבי. רבע צהוב. שים לב. רבע שני, תכף יוצא לדרך. זמן עדכונים מהספסלים. נתחיל עם זה הצהוב. נתחיל איתך עומרי. תודה רבה, גיל. לפני הדברים של קאטה, שהיה מעניין לראות את ג'ון די ברטולומאו, לא בסגל היום, אבל ממש חלק מהטעמות, מגיע ליד הספסל, מעודד את השחקנים, ממש ככה מכווין ונותן הערות. קאטה עם בעיקר דגשים הגנתיים, קודם כל חילופים אוטומטיים הוא רוצה, וגם מבקש מסורקין ומיתר הגבוהים לצאת חזק לגרדים הירושלמים, לסגור קווי מסירה. מתחיל יונתן אלון ואומר, קרינגטון, אתה מקבל לאף על הראש, זוסמן, אתה מקבל לאף על הראש, בלייזר, אתה לא נלחם על הריבאונד, והכל כרגע נראה רע, רע מאוד, שאתם פשוט לא רוצים להיות פה. בוא נשתחרר, בוא נתחיל לשחק, הוא מבקש, ובעיקר בוא נעד את קצב המשחק של מכבי תל אביב, בוא לא נאפשר להם לרוץ. תודה, כן, גם הוא יודע שלקבל 26 נקודות ברבע זה קצב של 100, וב-100 אתה לא מנצח, לא את מכבי תל אביב ולא כאן. קודם כל מחזיר את ג'קורי ויליאמס, גם ליברוד לוי בעמדה מספר 4. ראית שוב עזרה מהצד החזק, ולסורקין הרבה יותר קשה עם ג'קורי ויליאמס. אז הנה ויליאמס, מנקו לא מצליח להפריע לו מספיק שג'קורי יניח ביד ימין. זה חדש. הופה, ג'קורי ויליאמס לסורק. בלט, עוד לא לקח זריקה היום, אבל כן נותן מסירה ענקית, וריברו משלים נהדר, כמה שהצמד הזה עובד, אוהב לעבוד ביחד. יופי של חיתוך, יופי של מסירה. 6 לחסיאל, 6 ללורנצו, 8 לתומסון. אלה הקלעים הבולטים עבור הצהובים. זהו למר. יש לו שלשה אחת, מזריקה אחת, רנדולף. זה עם הסיידסטפ הזה לעשות נקודות, והוא יודע את העבודה. הוא יודע. אחד השרים שלו בגמר הגביע כזה, במחצית שנייה, סגר את הסיפור. 4 לרנדולף, 6 למכבי תל אביב, 6 לריברו, סורקין ל-3. חזק מדי, אבל יש שם עבירה של קורנליוס, זה מה שמנהיים מזהה כשתומסון על הפרקט. אז נכון שזה עניין... נכון שזה עניין של עמדה מספר 4 ועמדה מספר 5, אבל בגלל האגרסיביות של ג'קורי ויליאמס, סורקין פשוט בורח מחוץ לקשת השלוש. דקות לא משהו של קורנליוס, למרות חדירה אחת טובה לסל, הוא יורד לספסל ולייסי חוזר. זה
טרבור לייסי בין 32 מטר 91, היה באוניברסיטת אלבמה, ואז בצפון קרוליינה סטייט, שזה חתיכת פרוגרם. ואז הרבה שנים באיטליה, בפזרו, בססרי, באודינה, שנה וחצי האחרונות בקרמונה. קרמונה. שש הפרש צהוב. נעלה אותה על הליגה הראשונה. כן. עשה את מזלו גם בג'יליג באיזשהו שלב, להגיע ל-NBA, לא הצליח. מגיע לירושלים, ומגיע עכשיו לסוף שעון, זורק מחצי מרחק ומדייק. זאת הזריקה שלו, זאת הזריקה שלו. אגב, ירושלים פה פספסה, מכיוון שרנדולף היה עם ריברו, אבל לייסי, זאת הזריקה שלו מחצי מרחק, באחוזים גבוהים. שתי דקות בתוך הרבע השני, בלט לשלוש, בדיוק על זה רציתי לדבר איתך, שתי הקבוצות. באופן לא אופייני, לא זורקות הרבה מחוץ לקשת במשחק הזה, וגם לא קולות הרבה משם, זאת בסך הכל שלשה חמישית משותפת. ולגמר הגביע בכלל, היו פה אחוזים רעים ומספר שלשות נמוך. הנה שלשות, אמרנו למר, אבל זה חזק מדי, ריברו עודף את זה לבלט. יש לו מצד שמאל את תומאס ומצד ימין את מינקו שמקבל עכשיו באמצע, זה סורקין, ומשם הוא יודע את המלאכה. אבל העבירה היא על הרצפה והשריקה נכונה. איזה יופי של עזרה של תמיר בלט בריבאונד. גם פה מסירה טובה, כמו שאמרת, העבירה הייתה לפני. אגב, אתה יודע, זה לא עבירה שאתה חייב לשרוף, זה לא הפריע לשום דבר. שאלה, אם זה מה שצריך לעשות בתור שופט. כן, לשחק. רוצים לראות פה איזה משחק, לא שריקות. בלט, כבר בתוך הצבע, אבל נותן את זה לקולסון. ניבו לתומאסון. שבע לזרוק בהתקפה הצהובה. עכשיו רק חמש. תומאסון צריך לחשוב את הבעת. ארבע שניות. שתי שניות. תומאסון לבד. תומאסון מחתיר. ריברו! אין לו. רנדולף ממהר. יש לו את למר בצד ימין. לוי לידו. עכשיו הוא מסתבך, הוא מאבד. וריברו יוצא לבד. שלושה מול שניים. ריברו לקולסון חופשי. לא טוב. לא טוב. רנדולף מול בלט, אבל ניבו בא לעזור, מה זה לעזור? להתנפל, להלחיץ, והנה איבוד כדור. יופי של עזרה, קודם כל ליבאי רנדולף ראה שתמיר בלט שומע עליו. הופה, טכנית לרנדולף. אתה יודע, מואלם יכול להחליט על מה הוא נותן לו את הטכנית, על מה? באבון ההתנפלות עליו או באבון האפת היד של בלט? תכף תראו את זה. קודם כל פה הייתה הגנה טובה. גם רנדולף רואה את תמיר בלט, אז הוא יורד עם הפוסטה, וגם ניבו רואה שתמיר בלט בחיסרון, אז בא לעזור. אני חשבתי שהתנועה הזאת מכוונת לבלט, אבל כל המהלך הזה היה מכוון למואלם, ומואלם אומר לו, חביבי, זה לא עושים, בטח לא עליי, ואתה תשלם. שילם. כי בלט תרגם את הזריקה הזאת מקו העונשין לעוד נקודה. ושוב אנחנו בשמונה הפרש, מכבי כבר הובילה בתשע, יכולה להוביל ביותר בסוף ההתקפה הזו. בלט עם אנקו, עם קולסון, ניבו וריברו. זו החמישייה של קאטה שעכשיו, פיק אנד רול של ניבו עם בלט, שמרים שלשה לבד. יש לו כבר 2-2 במרחק, והנה היתרון הוא כבר 11. ביטחון אינסופי, כמובן עם היכולת, מגיע גם הביטחון. למר עכשיו, וויליאמס כדרור אחד, יופי ללוי. יח יפה. אתה יודע, באמת, שקורי וויליאמס, ככל שהעונה מתקדמת, בהתחלה זה ההגנה וסיומות, ופתאום אתה רואה מסירות ועוד דברים אחרים. תענו. מסכים איתך. ניבו. לא בא לפתוח, לא? והנה איבוד הכדור, ולייסי יחד עם ג'קורי וויליאמס יתרגמו את זה לזה! יואו! יאללה, ג'קורי וויליאמס! אז אם ראית מה זה הגנה טובה, הגנה מתואמת, זה לא סתם נגמר בחטיפה. שים לב את המהלך ההגנתי, תסתכל. כמובן שג'קורי וויליאמס מעורב בו, וכיוון שהנה הוא יוצא, גם לייסי מראה את עצמו וחוזר לשחקן שלו, זה עוצר את ניבו, ואז פה חוסר תאום בין מנקו לניבו. חטיפה, אסיס. זה ווינדמיל עם דאבל פאמפ. יש לנו איילייט. איי איי איי, מתמודד מספר 2, תן בראש, תתרכז אח שלי.
חופשה, תתרכז. הנה זה קורה. תן לי סל, תן לי סל, תן מהות. יום, איי, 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 אחרון חמיץ, תן לי מהות. תגיד שם אחד, תיכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מוקד השירות של לאומי פתוח גם במוצ"ש. הרכב הבא שלכם, ביקורמוביל, יבואנית מותגי הרכב, יונדאי, מיצובישי, אורה, ג'לסי, סמארט ומרצדס. מסעדת הצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. פטישון? לך על ההנטר. הנטר, אל תהיה ילד. תשמע, לא סתם אנחנו מדברים על ג'קובי ויליאמס מתחילת המשחק. אני מסתכל על פלוס מינוס של ירושלים, שבערך כל המשחק עד עכשיו היא במינוס. כולם במינוס, מינוס 5, מינוס 10, מינוס 11. שחקן אחד הוא בפלוס 3, וזה ג'קובי ויליאמס. עוד את קאטה שלקח פסק זמן כדי לראות משהו קצת יותר מסודר, אני מניח, מההתקפה הזאת, אבל כשיש לך את בלט ואת ניבו, זה נראה לא רע עד הסיומת. ברכה לו. תרף אנחנו איתך עומרי, רק אחרי הזריקה הזו של מה? בחוץ. אנחנו איתך עומרי. תודה גיל, לפני פסק הזמן אפשר להגיד, המשיכו חילופי האשמות ככה קצת בין רפי מנקו לג'וש ניבו על האיגוד הכדור שקדם לפסק הזמן, מגיע עוזר המאמן נועם לוי ממש בצרחות, אומר להם להפסיק את כל הדיון הזה. קטש בכלל מבקש לשחק יותר על בונזי קולסון. תודה עומרי. ועוד אתה מדבר, עוד אסיסט של בלט, פעם לבונזי קולסון. לוי, חצי מרחק, בחוץ. קולסון על הכדור החוזר. שוב קולסון. ניבו עם האנדוף לתמיר בלט, זה הולך לפינה למנקו קצ'ן שוט. קצ'ן סוויש, אז השלשות של מכבי תל אביב, עוד זה כבר מתחיל להיות פקטור. עוד אסיסט. 5 מ-11 זה 45%, בצד השני 2 מ-10. שאנחנו עם 12 הפרש תל אביבי. משהו בהגנה של ירושלים, לאה היום, היא חוטפת פה 40 כבר, ב-15 דקות וחצי. לייסי, חזק מדי, קולסון על הריבה. פלט מרים את הראש. ג'י כהן כבר נועל בצבע, מקבל את הכדור, רק בשביל להטעות, שים את השתיים! וללכת לקו, מסירה גדולה של תמיד. מסירה גדולה, מסירה, אתה יודע, זה מסירה גאונית, כי הוא לא היה לבד, אבל הוא היה לפני השחקן, הוא היה גם עם שחקן נמוך ממנו, 2-3 הקפצות, מקו מחצית המגרש, ועוד יש בונוס, עבירה נוספת של ג'קובי ויליאמס, כמו שאנחנו מבינים, זה הדבר הכי קריטי כרגע שיש בירושלים. מדבר שם עם ליבוביץ' וזה, מסביר לו מה, כיסחתי, לא כיסחתי. בכל מקרה, 14 הפרש, מכבי תל אביב, 4 דקות, הפסקה. גם ג'יי כהן שותף בסקור שהולך ותופח מבחינת הצהובים. מצד 15-4, ב-4 דקות. קצת אזורי פצ'אפ. קרינגטון. לקחת את ניבו לסל, אבל ניבו שוחח עליו, עכשיו הוא שם עליו את הידיים, וזו עבירה. שנייה, קבוצתית בסדר. כן? רבע הזה הוא רבע של מכבי תל אביב, עם 17-10. אלכסיוס נכנס במקום ג'קובי ויליאמס, בכל זאת. ויליאמס שתי עבירות, גם לקורנליוס שתיים. קצת של מכבי תל אביב ללורנצו בראון. שתיים כאלה, והנה עיבוד כדור של לייסי. דיברנו על אנרגיות ועל מצב מנטלי כשבאים למשחק כזה של אחרי פיק. אנחנו מקבלים פה בינתיים את כל מה שדיברנו עליו. בדמות 43-28 למכבי תל אביב, שיכולה להגדיל עוד יותר את הפער הזה. 3 דקות 40 להפסקה, הנה בראון. מאבד. לחץ של קרינגטון. לייזר.
ראשון, לייסי מחזיר לו, הולכים לטיוס, מול קולסון יש לו יתרון גובה וגודל ואורך, אבל אין לו את הסיום. הרבה דברים היו לטיוס, לא איזה משחק עם הגב לסל גדול. ניבו מוצא בפינה את קולסון, בודק שהרגליים בתוך הקשת, וגם זה לפעמים משבש לך את היכולת. הצד השני, יופי של מסירה, זוסמן לזייפר. יופי של מתפרצת. הגיע ל-30, הפועל ירושלים, אבל חוטפת כבר 43. עושה מזה 45, שחרר עוד ג'אמפ נקי של לורנזו בראון. בראון כבר עם 8. ירושלים, תשמע, ירושלים צריכה לנסות פה מישהו אחר, שג'קורי יוליאמס לא בעמדה מספר 5, אולי נמרוד לוי בעמדה מספר 5. שיחק לא מעט בעמדה הזאת, בהרכב הזה, זה לא יפה. הנה נועם דוברת. יחד עם קרינגטון, בלייזר, זוסמן וטיוס, ופה עבירה של קולסון. שלישית קבוצתית. שתי דקות 40 להפסקה, אנחנו מחצית עם מה שעשתה היריבה העירונית של מכבי תל אביב, שתפגוש אותה כאן ביום רביעי, הפועל. היא ערכה באנר בוקס בחדרה את קריית אתא במסגרת המחזור ה-29, אז אנחנו עם זה בהפסקה. 2-2-2 לסיום רבע מספר 2, וזו עבירה האחרונה לתת של הצהובים. אי אפשר להתעלם משני משחקי ענק הלילה ב-NBA. אחד מהם מתחיל עוד שעה במדיסון סקוויר גארדן, ניו יורק ניקס מול אינדיאנה פייסרס, גיים 7 בחצי גמר המזרח, שזו ישיר כמובן אצלנו, כך גם בשעה 3 לפנות בוקר האלופת דנבר נאגטס. היא מארחת את מינסוטה למשחק מספר 7 אצלה בבית בחצי גמר המערב, כדי לראות את מי מהן תפגוש את דאלאס מבריקס בגמר של הקונפרנס הזה. כך שיש לנו עוד לילה ארוך של כדורסל, הכי טוב שאפשר לקוות ולצפות מהענף הזה. קרינגטון עם שלשה בסך הכל רביעית, או בעצם שלישית של הפועל ירושלים ב-25%. אנחנו בתוך שתי הדקות האחרונות של הרבע הזה, והנה עבירה של קרינגטון שאין לו לתת. לורנזו בראון הולך בשתי זריקות. מצטיין של המשחק, ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. Good taste with a twist. 1664 Blanc. The French wheat beer. מכינות קדם אקדמיות, בדיוק מה שרציתם כדי להיות רלוונטיים. המכללה האקדמית כנרת. ייכנסו לאפליקציה טנדס והזמינו מהמסעדות הכי שוות. עד הבית, בול בזמן למשחק. היחידי בדאבל פיגר זה עבור שתי הקבוצות, מבין שתי הקבוצות זהו לורנזו בראון עם 10, 4 מ-4 מהקף, 3 מ-5 מהשדה, יש לו שני אסיסטים, הליבוד כדור אחד. לא רע מבחינת עודד קטש, בטח כשההפרש של הקבוצה שלו עומד על 14. רנדוף, עטיה, חדירה, מסירה, טיוס! עברה על הרצפה, אבל אם תשלח את אלכס טיוס לקו בכל מקרה, פעם אלכס טיוס נותן ביס לטבעת עם דנק ומעמיס על הגב שלושה יריבים, אבל אלכס טיוס מודל 2024, זה לא אותו שחקן. הוא עומד 36, הגיע לאשדוד ב-2011, משם הגיע לקנטו, ומכבי תל אביב שלפה אותו מקנטון לשנתיים, בין 2013 ל-2015,
אחרי זה גלה לטורקיה לאנדולו וגלת הסראי וחזר לעוד שנתיים למכבי תל אביב ב-2017-19. אחרי זה קזאן, גלת הסראי, ריאל מדריד. ואז העונה, הקריירה שלו התחילה ככה ללכת מהפיק למטה דרך קרשיאקה, פילרבן. וקבוצה רוסית זניחה. עד שחזר לתל אביב. מסתכלים קצת על קו העונשין, לא הלכו הרבה הקבוצות לקו במשחק הזה, מכבי תל אביב 7-8, הפועל ירושלים 2-4, דרך מחצית. דיברנו גור על קצב ספיגת הנקודות של הפועל ירושלים, והיא בדרך לחטוף פה איזה מאייה במשחק הזה, אם זה יימשך כך. אתה פרגנת להם, אתה אמרת שאם יקדו למכבי תל אביב להיות באזור ה-90 נקודות, כרגע בקצב של יותר. מה זה יותר? 26 שקרה ברבע הראשון, בדרך לעוד איזה 26 ברבע השני. תראה, יש שתי קבוצות בהפועל ירושלים. אחת עם ספיד ספיד, והשנייה זה בלי ספיד ספיד. זה עניין גם התקפה, בעיקר התקפה, אבל גם הגנה. תומאסון. רץ לשלוש. איך הוא מוציא את הכדור מהמצח? זוכר את הסל הזה שקרינגטון קיבל שמישהו הלך לעזור וקיבל שלושה? זה בדיוק אותו דבר. דיברנו על 26 ברבע הראשון, אז הנה 26 ברבע השני למכבי תל אביב, ויש לה עוד דקה לשחק. עד השיקה למחצית, והיתרון שלה כבר 17, גם אחרי הזריקה הזאת של רנדוף. יוצא קדימה תומאסון, איזו עבירה של קרינגטון. וגם פה אני איתך במה שאמרת מקודם. אפשר להתעלם. לא, עכשיו אני שואל אותך, מי מאוכזב מהשריקה הזאת? ההתקפה או ההגנה? ההתקפה. בדיוק. עכשיו תסתכל איך בא קורנליוס, עוזב קלעי לבד. אותה טעות שעשה שחקן בירושלים, תומאסון, לא זוכר תומאסון, ותומאסון העניש, פה תמיר בלקמן, שאתה לא יכול לעזוב קלעי לשחקן גבוה ולהיות חשוף טוב. אמת. 150 יש לו. יש לו גם 250, עכשיו על 500, ואם הוא קונה את זה, הוא יכול ללכת למחצית המגרש על שובר של 10,000 שקלים. יש לך זמן, חבר, מהר! תן לנו את השלושה, כל הכבוד, שקט! ועכשיו תהיה... מה הייתה הזריקה המפתיעה של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, בחרו את תשובתכם ותוכלו לזכות בפרס. לתנת... נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה, inspired by the sea. טימברלנד ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. טימברלנד. הזמן הוא 47 שניות ושלוש עשיריות. הסקור הוא סקור מטורף לטובת מכבי תל אביב, כשנתקלת, נאמר כך, בהגנה רפה משהו, אבל גם בהתקפה לא מי יודע מה טובה של ירושלים, שמגיעה ל-35 נקודות, אנחנו על סף סיום המחצית הראשונה. כל העסק הולך צהוב צהוב. אז כאמור, תכף מחצית עם הפועל תל אביב בקריית אתא. ועוד שאר עניינים, זה הפנים החתומות של ספידי סמית. MVP כאמור של משחק הגמר, גמר הגביע. ירושלים יודעת שאם היא תפסיד במשחק הזה, היא תגיע למשחק מול הפועל חולון בהמשך השבוע עם הרבה לחץ, בידיעה שאם היא תנצח בו, אם היא תנוצח בו מול חולון, היא יכולה לאבד את המקום הרביעי בטבלה. עניין של ביתיות בפלייאוף. וכן, בסיבוב הראשון, חשוב. תיאורטית אגב, היא צריכה לנצח פה כמובן, אבל היא יכולה גם לסיים שלישית, אבל זה תיאורט. שתי שניות וקצת, הבדל בין שעון ה-24 לשעון המחצית. תמיד תסחט את השעון, או שלא.
תומסון היה פנוי, ג'יי כהן וסורקין רבים שם, ודווקא רנדולף מקבל את הכדור ורץ, זורק מחצי מגרש. קצר, מחצית ראשונה, תל אביבית. בהיכל מנור המבטחים, הקלאסיקו, מראה לנו 53-35 למכבי תל אביב, אחרי 20 דקות של כדורסל, זמן עדכונים מחדרי ההלבשה, נתחיל איתך נועה. מתחיל יונתן אלון ואומר במחצית לחץ על הגארדים של מכבי תל אביב, ריבאונד, מאמץ קבוצתי, ולשים לב לשלשות הפנויות של מכבי תל אביב. אוס בלייזר קיבל טיפול בשריר הירך האחורי, אנחנו יודעים שהוא סובל מפציעה קלה שם, הוא יכול להמשיך לאחר בדיקה. עודד קטש אומר לשחקנים שלו, אנחנו הצלחנו במחצית הראשונה, בדיוק איפה שנפלנו בגמר הגביע. א', שבירה טובה של הלחץ מול הגארדים, מול הלחץ של הפועל ירושלים, כמו שעשה עכשיו לורנזו בראון, ומציין נתון חשוב, יש אפס נקודות להפועל ירושלים בנקודות מזדמנות שנייה, וזה הוא מבקש שזה ימשיך גם במחצית השנייה. לשמר, בוודאי. ירושלים פוגשת בהתקפה הראשונה את האזורית מצ'אפ הזאת של מכבי תל אביב וישר מאבדת כדור. לוי לשלוש, אין שלשות להפועל ירושלים היום, 3-16 מחוץ לקשת, בצד השני 6-14 ואנחנו כבר על 20 הפרש צהוב. ג'יי כהן יחד עם לורנזו בראון, ניבו קולסון ותומסון. לורנזו בראון היום חד ומדויק, 3 נקודות. לוי, הנה וויליאמס, אין לו. לורנצו פראו, מוסיף שלשה לשתיים שלו, וההפרש כבר עומד על 24. למה 24? פרגן בעוד 2. 26. 26 הפרש. יכול לגדול עכשיו כשתומסון אחד על אחד מול לייסי שעוצר אותו בעבירה על הרצפה. 13 לייסי, עבירה ראשונה. לורנזו בראון? לורנזו בראון. מה יגידו האוהדים של ירושלים? הערב הוא יכול לקלוע. מה יגידו האוהדים של מכבי תל אביב? איפה היית בחמישי? קולסון. קצר. הצד השני, עבירה של ג'יי כהן. תכף 2 דקות בתוך הרבע השלישי. זוסמן עם וויליאמס, רנדולף, לוי. ולייסי, זו 5 שפתחה במשחק הזה, ותראה את ההגנה של תומסון, פשוט לוקח לזוסמן את הכדור, לוי עם הפאול, והנה טכנית נגד תומסון, מוצדקת אגב. יש לנו פה, 15 בלוקים. 15 לוי, הרגע הראשונה, משחקת המעברת הכלי, זה לא עושים. למה זה טוב? אני אומר לך, זה התנהגותי על ההתגרות, והתנהגותי התגרות. מבחינתי זה טכנית על התנהגות. טכנית על התנהגות, לוי מתרגם את זה לנקודה מן הקו. לא מבין את תומסון, קבוצה שלך מובילה, רצה, אתה ביום טוב. סתמי. מיותר. ב-5 הפרש, מכבי תל אביב, שפותחת את הרבע הזה מצוין עם 8-1. עבירה של לייסי. גם פה אני איתך בתחת הכותרת, אפשר לוותר על השריקה. כשאני מסתכל על שריקה אני אומר, האם שחקן ההתקפה מבסוט, והאם שחקן ההגנה. ברגע ששניהם לא מבסוטים מהשריקה, סימן שהיא סתמית. אהבתי. את הנוסחה. אתה שיחקת כדורסל, אתה מכיר את זה שלפעמים יש שריקה שעוצרת אותך בהתקפה מלקלוע. בטח שהשחקנים בהגנה לא אוהבים שוקים להם עבור. לא
לורנזו בראון תקוע בפינה, יוצא לו קצר, אבל הריבאונד לניבו. קולסון. רוצה להעיף. תומאסון קרוס אובר, מגיע לקרס סל. קפת הנקודות. נתון מוזר שאני מסתכל על המכבי תל אביב שמשייטת לה פה באזורי השלושים. באזורי השלושים עם רבע שלישי בינתיים מופתי של 10-1. ושהיא עושה את כל זה כשלג'וש ניבו אין אפילו נקודה. זה לא קורה כל יום. הלו, ג'וש ניבו זה תוצר א' של ריבאונד כפה, ב' של מהלכי פיק אנד רול, גלגול ומסירות. לא, הערב בינתיים זה לא מפריע שלי לקבוצה שלו להדליק פה איזה 6,500 צהובים ביציע. לדחוף את הקבוצה שלהם, להגדיל את ההפרש. תומאסון, הולך לקו. אחרי שספגה רק הפסד בודד בכל המסגרות, מאמצע פברואר עד שלהי אפריל, מכבי תל אביב ניצחה רק בשניים משבעת משחקי האחרונים בכל המסגרות. בשבועיים האחרונים היא הודחה מהיורוליג, הפסידה בגמר הגביע, ומחכה ללוז צפוף מאוד עד הפלייאוף, בדרך לשמירה על המקום הראשון בסיום העונה הרגילה. עושה רושם שהיא בדרך לניצחון הערב, ובעוד שלושה ימים תגיע לכאן פועלת אחרת, אדומה אחרת, שגרה יותר קרוב, קוראים לה הפועל תל אביב, בדרבי חם חם ביום רביעי. הפועל ירושלים תארח את הפועל חולון, משחקים חשובים, שני אלה על מיקומים לקראת ההסתדרות בשמינייה הראשונה, בואנו פלייאוף שיצא לדרך בעוד פחות משבועיים. צריך לומר שהפועל תל אביב את משחקה הביתי הבא כבר תארח בדרייבין, אבל היא מגיעה לכאן ביום רביעי ותפגוש חבורה רעבה. דיברנו על נקודות של ניבו, אני דיברתי, אז הנה הוא שם לי אותו בפרצוף את השתיים הראשונות. שמע אותנו. תראה, יש לבוא בסגל חסר ולבוא נינוח אחרי שלקחת גביע במשחק יפה מאוד, ויש לבוא אחרי זה ולחטוף 30 הפרש, זה משהו אחר לגמרי. ג'קורי וויליאמס עושה ג'קורי וויליאמס, וזה לספור נקודות. יש לו כבר 10, כדורים חוזרים 4, והוא את שלא עושה. הוא די לבד. מתחילת המשחק הוא היחידי שנראה פה כמו שצריך. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לחיות בתל אביב כמו שתמיד חלמתם. מגוון פרויקטים במחירי פריסל. אנשי העיר. מוכנים? היקום אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. הכירו את חדר המצב. מרכז ההתראות של הישראלים בחו"ל, 24 שעות ביממה. הורידו חינם. Right now. תראו, זה מבצע וזה ברשת. בן המשקול. רשת המשקולות המובילה בישראל. מחוזות השלושים, אמרת את זה לפני כמה דקות, אנחנו לגמרי שם, כי גם הרבע הזה הוא בשליטה צהובה, כאילו לא הייתה הפסקה בין המחציות. מהספסל המתוסכל של הפועל ירושלים, שרואה קורנליוס מייצר ארבול ממטר וחצי, לא היום שלו. 16-5 מתחילת הרבע. כן. מה התחיל? 10-1? כן. וויליאמס, בא קולסון, מוריד לו את היד. קולסון, עברה
עבירה שלישית לבונזי קולסון. כמובן שזה לא דבר רע לעשות עבירה על ג'קובי ויליאס, בטח במהלך כזה שיכול להסתיים בהצבעה. תומסון יורד לספסל, משחק טוב שלו. מה זה משחק טוב? 15 נקודות זה טוב? על הכיפאק. אף איבוד כדור זה טוב לשחקן שמחזיק בכדור הרבה? מצוין. שני אסיסטים גם, שלושה ריבאונדים, שתי שלשות. השאלה אם משחק כזה, נתונים כאלה של תומסון במשחק כזה, יעשו את ההבדל אם לרשום אותו למשחקים קריטיים הבאים בפלייאוף. מול קבוצות טובות, האם זה יהיה הוא, או האם ימשיכו ללכת במשחקים קרובים עם קליבלנד? שאלה טובה, שאלה טובה. אני מניח שזה תלוי מאצ'אפ. ברוב המקרים זה כך. על הראש שלי 2-2 הוא נתן. בוודאי, למה? כי הוא שחקן של 50%. אחרי שהוא החטיא פעמיים, אז הוא דייק פעמיים. סורקין וריברו נכנסו, גם ננקו על הפרקט. גם תמיר בלאט, יחד עם לורנזו בראון. הנה ריברו, מהאלבו. חטף לו את הריבאונד וויליאמס, ועכשיו הוא עושה קוסט טו קוסט, עם יורו סטפ, עם מסירה לקורנליוס. איך הוא נמרץ. צזיתי, אה? ממש. בשביל כולם הוא צזיתי היום. הנה דוברת פלוטר. איזה טאץ' לנועם דוברת. צריך לזכור, הפועל ירושלים ללא ספידי סמית. אבא רומטר, ה-MVP של גמר הגביע, ללא קריס ג'ונסון. החשיבות ההגנתית שלו, כל הליגה יודעת. לורנזו בראון לא מצליח לגלגל את הכדור הזה עם הלוח, והנה ירושלים מנסה לייצר איזשהו מומנטום דרך ווינטון למער דרך קורנליוס, עבירה של בלאט. בלאט, עבירה ראשונה. עוד נתון חריג מבחינת ירושלים, 3-16 מחוץ לקשת. זה גם השלוש וגם האחוז הנמוך. דרך אגב זו שלושה. כמעט שלושה. לא, רגל אחת, לא נכון, לא מסכים איתך. כמעט. רגל אחת בחוץ. דיברתי אותך, כמעט כי לא נחשב. זה נכון. פחות מארבע דקות לסיום. רבע שלישי, 44, בלבד לירושלים. במינוס 25, קרינגטון, מחטיא עליה, מנקו על הריבאונד, עכשיו יתרון מספרי לצהובים עד שקרינגטון נעמד. מנקו, כדרור אחד. בלאט לא מגיע לכדור הזה, כי בדרך לוי. עם הדיפלקשן. דוברת. מול מנקו. חצי התקפה, הסברה, לא קרה פה כלום. עכשיו משהו מתחיל לזוז. אוקיי, שלשה של לוי, ופרשי התכתב עם 30, התכתב עם 20 עכשיו. שלוש דקות ושליש לסיום הרבע השלישי. עבירות לתת אין לשתי הקבוצות, רבע עם הרבה פאולים. גלאט פנוי לחצי מרחק. לא טוב. עבירה על ריברו של וויליאמס. אלכס טיוס כבר עמד להחליף אותו, וזו עבירה שלישית. זה מאוד קריטי. כן, היחידי בירושלים משלוש, בצד השני שלוש לחובתו של בונזי קולסון. קריטי, אתה יודע, אתה 20-30 הפרש, קריטי, כן, אבל הוא היחידי שיש פה איזה משהו שנראה כמו שחקן כדורסל, או כמו יכולת שמזכירה יום חמישי. בדיוק, מחויבות, אנרגיה, שפת גוף. עד לא חלק. כל מה שחשוב בכדורסל, בין היתר. שבע נקודות חסיאל ריברו. בשקט, שלושה ריבאונדים ושני אסיסטים. נעצר עוד אחת מהקו. 17 פעמים הלכה מכבי לקו העונשין, שבע בלבד. הלכו הירושלמי. אחוזים דומים, בינתיים. לוי. קרינגטון חופשי, מעדיף חדירה, אבל תומסון שם את היד. קרינגטון משאיר את הכדור הזה לרגע אדום, אבל הוא חוזר להיות צהוב. תומסון! מניח עוד שתיים. הקרב בינו לבין לורנזו בראון, ממלך הסלים של המשחק הזה, אז כרגע 17-16 לתומסון. ירושלים, רק וויליאמס עם 12 כל השאר, הרבה פחות. בלאט מרים את הראש, תומסון מצד ימין, סורקין מתחת לסל. אנחנו מסתכלים על האסיסטים של תמיר בלאט, יש לו כבר שישה. תגיד, ירושלים לקחה פסק זמן ברבע הזה? לא יודע, במשחק הזה. לקחה, במשחק לקחה, אבל ברבע הזה לא לקחה עוד. אני שהיה מקום אחד או שניים לקחת. דוברת, קצר. נועם דוברת, נזכיר לכם משחקו השלישי או הרביעי מאז שחזר שנה וחצי של חוסר פעילות, מפאת פציעה קשה.
סורקין מחטיא פעם השנייה היום חוץ לקשת. לוי, טיוס, מה הוא יעשה שם עם הכדור? גם לוי שואל את עצמו. קורנליוס, תף שעת. סורקין! אתם זוכרים שמכבי תל אביב לפני שלושה ימים לא גרדה פה 73 נקודות? אז יש לה כבר 77 עם עוד רבע ודקה וחצי לשחק. מה זה אומר עליה? מה זה אומר על היריבה שלה היום? זה תגידו לבד. דירה של מנקו על טיימס. מי מבסוט מהשריקה הזאת? נוסיף אותה לאוסף. שחקן ההתקפה או ההגנה? נוסיף אותה לאוסף של של הלא יודע. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לחיות בתל אביב כמו שתמיד חלמתם. מגוון פרויקטים במחירי פריסל. אנשי העיר. מוכנים? היקום אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. הכירו את חדר המצב. מרכז ההתראות של הישראלים בחו"ל, 24 שעות ביממה. הורידו חינם. Right now. תראו איזה מבצע וזה ברשת. בנו משקאות. רשת המשקאות המובילה בישראל. ו-27 הפרש, מכבי תל אביב. גם הרבע הזה הוא רבע בבעלותה. 24-15, בלאט. שלשה רביעית של תמיר בלאט. ולתמיר בלאט יש את אותו מספר שלשות כמו לכל הפועל ירושלים. אנחנו דקה לסיום הרבע ודיברנו על מחוזות ה-30. אז אין יותר 30 עגול מ-80-50. עם עוד פוזיישן אחד או שניים לכל קבוצה שהרבע הזה מסתיים לו. קורנליוס, פעולה יפה. פלאטים 13 נקודות, 6 אסיסטים. ריברו קרוס אובר. תראה את ההשתתחויות הללו. הכדור הזה צהוב. מגיע ברגל. יונתן אלון. שמע, הסתובב 3 ימים, מבסוט. אמר לעצמו, אני מאמן את הקבוצה, מה, 10 משחקים? 11 משחקים? יש לי כבר תואר. 8? יש לי כבר תואר. הלאה. מה רע? מה ש... איך אמר החבר אוזמן? מה שמאמנים לא עשו בשמונה שנים, הוא עשה בשמונה משחקים. באמת, כדור אחרון ברבע הזה יהיה אדום, אבל יכולה רק למזער 28 הפרש לחובתה בעוד 10 שניות מעכשיו. בלייזר. קרינגטון. הולך שמאלה חזק מול ריברו, זה לא פשוט, ואז סורקין מוודא שזריקה לא תהיה פה. והרבע השלישי מסתיים, מכבי תל אביב על 80 נקודות, זה סקור של משחק שלם, יש לה עוד רבע שלם ליהנות. מזכירים לכם, בעוד 10 דקות, לא של כדורסל, אלא של השעון הרגיל. Game 7, ניו יורק ניקס מול אינדיאנה פייסרס, בשעה 3, Game 7, דנבר נאגטס מינסוטה טימברוולפס, זה ב-NBA, אצלנו בתל אביב, 28 הפרש לצהובים. בקלאסיקו, כשהרבע האחרון כבר בתנועה. אנחנו תכף נהיה עם דיווחים משני הספסלים, זה יקרה בעוד 5 שניות של התקפה צהובה. טיוס, עם הגג הכפול. אנחנו איתכם עדכונים אחרי הזריקה הזאת של קורנליוס שנכנסת. בבקשה. קטש עם כמה התקשים התקפיים, בעיקר על הפיק אנד רול והתנועה הנכונה של הגבוהים. מעבר לזה הוא אומר לשחקנים, צריך מאוד פשוט לא לשחק את התוצאה, להמשיך לשחק בדיוק באותו הילוך של הרבע השלישי מתחילת המשחק. אפרופו טיוס, גיל, טיוס ויונתן אלון ממשיכים להתווכח. מאשים אותו יונתן אלון על חוסר תקשורת והחוסר ידיעה של התרגילים, כפי שזיהית הגור כבר בחצי הראשון. הוויכוח מסתיים, ומבקש אלון מהשחקנים להילחם עד הרגע האחרון לא להפסיק לשחק, וכמובן לרדת להגנה. תודה לשניכם. בינתיים שלשה של קורנליוס מורידה את ההפרש ל-25, ושלשה של קרינגטון יכולה להוריד ל-22. זה לא קורה. הריבון של בלאט, מרים את הראש. מנקו בלאסון מקבל. דרור אחד, אבל דוברת שם.
נורא בפנים את ריברו נואל. בלאט, 2 מטרים מחוץ לקשת, שלשה חמישית של תמיר בלאט משבעה ניסיונות. עכשיו ההתקפה האחרונה, הקודמת הזאת, הוא הקפיץ יותר מסקוטי ווילבקין בימים הקשים שלו, זרק שלשה והכתיב, והתקפה אחרי זה זורק וקולע. שלושת הגארדים של מכבי תל אביב, במשחק הזה, גור, יש להם ביחד יותר נקודות מלכל הפועל ירושלים. החלוקה היא 16 לבלט, 16 לבראון, 17 לתומאסון. וזה בלי ג'ון דה ברטולומיאו, ואם כבר בגארדים עסקינן, עומר מאייר ייכנס עכשיו. מספר 17, הנה בתמונה. לפי המספר, אתה יודע בין כמה הוא. כבר לא, היה לו את זה. היה כבר ב-18? לא מזמן. יחד איתו מינקו, סוקין, בלאט וקולסון. דוברת לוחץ עכשיו את האיש שלו, אבל סוקין מגיע ללאה, עד קורנליוס. גם רומן סוקין של החודש האחרון, גור, זה לא אותו רומן סוקין שלפני 3-4 חודשים. קודם כל, גם בליגה. מה זה גם בליגה? רומן סוקין של ליגה זה לא רומן סוקין של היורוליג, לא מבחינת הביטחון, לא מבחינת דקות המשחק, לא מבחינת הרמה. ורומן סוקין בליגה שלנו, זה יתרון אולי, כמובן שבגזרת הישראלים זה היתרון הכי גדול של מכבי תל אביב בליגה. דוברת. ג'אמפ גבוה, אבל לא מדויק, אתה רואה שהוא לא... חלוד! כן, כן, לא... לא מקויל, מה שנקרא. בלאט, חושב על עוד שלשה, או אולי על עוד אסיסט. עוד אסיסט. בונזי קולזון כרגע בעמדה מסוימת, לא כרגע, כבר כמה דקות בעמדה מספר 4, אז הוא חוסה, מתגלגל ונהנה ממסירה שלו. אתה יודע, אני מסתכל על בלאט, אני אומר לעצמי, הוא כנראה רוצה את תואר ה-MVP של המשחק הזה. עוד מהלך טוב, ועוד אחד, ועוד זריקה מדויקת, והנה עבירה, וואה. טיפה פה פצצה, אבל הוא בסדר. 30 הפרש, כבר פלוס מינוס זה 10 דקות של כדורסל. 7 דקות לסיום המשחק הזה, בלאט יורד. האחרון שלא לקח פה כל כך הרבה זמן, פסק זמן, ביד אליהו, היה פיני גרשון בעונת 2004. וואה. אנחנו רחוק, 20 שנה לך תזכור. 20 שנה זה עגול. מאייר! לוי שולח אותו לקו. אנחנו הולכים להודעה קצרה. 15 לוי, עבירה שנייה. מי השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. תכניס את זה טוב טוב לראש. עם אינוקסי 5, אתה חזק מול הגנטיקה. עכשיו בסופר פארם, פורמולות להגנה גבוהה מהשמש של לייף. לייף, הכי משתלם בסופר פארם. פיקדון לשנה בריבית 5% פלוס תיק השקעות מנוהל, זה יוניק פלוס. חפשו, הבינלאומי יוניק. מה משותף למשחק טוב ובשר טוב? הום סנטר, הבית שלכם, הפתרון שלנו. תרשום טעות שלי. אני לא רושם. אני טעויות שלך, אני מנסה לטשטש. תרשום, לא, אל תשטש. לא, לא. באוקטובר הוא יהיה בן 18. תתנצל. אמרתי לך, תרשום טעות שלי, מה אתה עוד רוצה? אני רוצה... שאני אראה שכיבות צמיחה. לא, תגיד, גיל, אני מתנצל שפיקפקתי כשאמרת 17 ו-17. הכל בסדר. אם לא הייתי אומר לך את זה, לא הייתי יודע עד מחר. נראה לך, הייתי בודק. באוקטובר. אני התבלבלתי עם בן שרף, בן שרף היה כבר בן 18. יפה, בן שרף היה לא רע היום בהפסד של קריית אתא מול הפועל תל אביב, אבל זה לא הספיק מול האדומים שהתארחו כאן ביום רביעי בדרבי התל אביבי הגדול מול מכבי תל אביב. קרב במקומות 1 ו-2 בטבלה. יש לי תחושה שהקהל הזה כבר מתכונן לקראת האירוע של יום רביעי. יונתן אלון הוא מתכונן כנראה כבר עכשיו למפגש מול הפועל חולון. גם זה יערך ביום רביעי בארנה הירושלמית, שידורים ישירים של שני המשחקים הנהדרים הללו, כמובן, אצלנו. מנקו, יד שמאל, אין לו, סורקין, פוטבק אחד, אין לו, פוטבק שני, יש לו. אתה יודע, אנחנו כל הזמן עם המספרים היפים האלה, לוח התוצאות עכשיו זה 8-8-5-5. אבל השורה התחתונה היא שההפרש הולך וגדל, ואולי לבזער קצת את התבוסה המתהווה. הולך להיכנס ג'קורי וויליאמס אצל יונתן אלון, כשרנדולף תקוע מול סורקין. ועכשיו צריך לחשוב על הזריקה, כי זה סוף שעון. בלייזר ממרחק. בחוץ.
5-22 מחוץ לקשת. זה מה שעושה פועל ירושלים במשחק הזה. תקועה 55 נקודות. תומסון לקולסון לשלוש לתחתית של הרשת. הקצב שדיברנו עליו ברבע הראשון רק הולך וגובר. סוף סוף זה הגיע הזמן לפסק זמן. אני חושב שהמוטב היה לקחת את פסק הזמן אפילו ברבע השלישי, לא לחכות שיהיה פה כזה הפרש. ומחמאות לירושלים על הגביע, יש לקחת גביע לבוא לפה בסגר חסר, להפסיד, לבין להיראות איך שירושלים נראית. אמת ויציב, אז אולי יש ג'קורי וויליאמס שנכנס עכשיו, אמור לעשות כאן איזשהו מאמץ אחרון בשביל לצאת מהאכל, אתה יודע, עם זווית ראש מורכנת קצת פחות ממה שהיא הולכת להיות. מכבי תל אביב באה לדרוס, באה להציר כוונות, באה להראות מי עדיין הקבוצה הכי טובה במדינה, והיא בדרך ל-100 נקודות, מה זה ל-100? ל-110 בקצב הזה. ובדרך ל-40 הפרש, כי זה 38... הבדל או הפרש? מה נשמע יותר גדול? הבדל זה של פעם. הבדל נשמע יותר גדול. רנדולף! Too little too late. ליווי רנדולף עם 6 נקודות הכי שקטות שהיו לו בקריירה. עבירה של לוי, סחף שם את קולסון, קצת יותר מדי זמן. מועלם שורק. רנדולף עם סל רנדולף אופייני. אופה, הולכים עמוק מאוד. הספסל של מכבי תל אביב, וכך התכוונת, כי... גולדמן. תכף גולדמן ייכנס. ויהיו לנו פה שני שחקנים בני 17 על הפרקט. אלא אם כן הוא מחליף את מאייר. וויליאמס! ג'קורי וויליאמס. 14 נקודות, 5 ריבאונדים, 6-7 מהשדה, ג'קורי וויליאמס עושה ג'קורי וויליאמס. שומר על המספרים שלו, גם נגד מכבי תל אביב, בליגה. מנקו מעדיף את קולסון, שמעדיף חזרה את מנקו. לאחד על אחד, עבירה של לוי. עבירה של לוי. זריקות עונשין. מהשחקן המצטיין של המשחק, היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. דאצ'יה דאסטר, SUV גדול במחיר לא גדול, מ-129,990 שקלים. 24 במאי, יום פתוח. Think forward, think SCE. לפני שלוקחים הלוואה, גם בהוצאות אחרות. דלתון פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. תשעים ושלוש, 59, תוצאה הזויה ומוזרה בכל משחק, גם בערב שכזה, בטח בין שתי קבוצות כאלה, אבל יש אחת שבאה לפרק ואחת שבאה להתפרק. לייסי. חולף. אתה חושב שתראה את לייסי משחק עוד משחק קריטי השנה? משחק. כן? תלוי, האמת תלוי. גולדמן, בין ה-17 למספר 17 שגם הוא בין 17, מאייר! מדויק! על הבאזר! מכבי תל אביב, בקרוז קונטרול כבר איזה רבע שעה. וויליאמס ללייסי. איך אתה רואה את הפתיחה של לייסי, את הקדנציה, פתיחת הקדנציה שלו באדום? לא חגיגה.
לא חכם. אבל אתה יודע, זה גם נקלע לסיטואציה, בוא נקרא לזה. כן. סורקין נקלע לשלושה פנויה. סורקין! נקלע. נקלע וקלע. שלושה מספר 12 של מכבי תל אביב ב-52%. בצד השני, שש שלשות בלבד לאדומים. וויליאמס סוחט את הפאוול. צריך ללמוד סורקין, לא להתפתות לכל פייק עם הראש. בעמדה שלנו זה הכי קל להגיד את זה. אתה יודע, אתה... שמע, בכזה הפרש, אתה יכול להמר על ה... אתה יודע. יש פעולות אינסטינקטיביות שאתה יודע, אתה לא... לא תמיד, בטח לא, כשלא מגיע חמצן לראש, אתה לא יכול לחשוב עליהם. ומצד שני, לשלוח את וויליאמס לקו, זה אף פעם לא רעיון רע. שמע, זה אחד הסגנונות, אם לא ה... תמיד הוא יכול לעבור לסגנון של הצ'יף. רץ ברשת, עשרת הזריקות המכוערות, זו מילה חזקה, אבל בהיסטוריה של הענף, בטח ב-NBA, אנחנו אתה רואה שם זריקות יותר אסתטיות מהזריקות של וויליאמס. אבל אני אומר שאנחנו ראינו אחת, הראינו אחת בחמישיות שהיא פחות אסתטית. הנה פרצופים לא שמחים, לא שמחים. איפה הם היו הפרצופים האלה לפני שלושה ימים? היו כאלה. כאלה הם היו, והקהל זוכר את זה, והזכור את זה הרבה זמן, והגיעו לכאן, כמו שדיווחה נועה פופלינגר בתחילת המשחק, כ-1,100 ירושלמים, שידעו שסביר להניח שהם לא יצאו מכאן עם ניצחון, אבל הזכייה שלהם בגביע נותנת להם סיבות לחייך לעוד תקופה ארוכה. מצד שני, שתיים הללו רוצות אליפות בסוף העונה הזאת, חושבות שהן יכולות לזכות באליפות בסוף העונה הזאת, וחושבות שהן תיפגשנה אולי בסוף העונה הזאת. מצד שני, יכול להיות שזה המפגש האחרון בין שתי הקבוצות הללו העונה. והוא מסתיים עם ניצחון ענק, תרתי משמע, של מי שהיא עדיין אלופת ישראל, מכבי תל אביב. אחת תפגוש את חולון ביום רביעי בירושלים, בארנה. השנייה תפגוש את הפועל תל אביב כאן, באותו היום, לדרבי לוהט. וויליאמס. קורי וויליאמס, כמה שהוא יעיל בתנועה הזאת. כן, אבל אתה יודע, מהרגע הראשון עד האוטוטו אנחנו בדקה האחרונה, משחק ב-150% היחיד בירושלים. כולם פה על הרגליים לעשות כבוד למכבי תל אביב על ניצחון סופר מרשים והתבססות במקום הראשון בטבלה. כולם רוצים פה 100 נקודות. יש עוד דקה למכבי תל אביב להגיע לסכום הגול שכזה ואף לעבור אותו. פה לירושלים בחזקת הטולית אל טולית, אולי תגרד פה 70 נקודות, אולי שההפרש יורד לו אל 29, יורד סורקין! הנה 100 נקודות, עגול! ואין כמו דנק בשביל לקבוע את המיילסטון הזה בהתמודדות. יופי של מסירה של מייר, סטייל בלאט, החצי הראשון. קלינטון למר זה וויליאמס, לא מוותר, זה ריבאונד, התקפה גם? יפה. הפתעה, ריבאונד צהר. כן, לא מוותר על שום פוזיישן, גם כשהמשחק הזה גמור, לפני שעה ורבע כבר היה גמור. תכף נקבל תוצאה סופית, מכבי תל אביב יש לה עוד פוזיישן אחד לעשות בו נקודות, עם מאייר, עם ג'יי כהן, עם מאייר, לשלוש! שלשה 13 ב-50% למכבי תל אביב, גם זה אחראי ישיר על התוצאה הסופית שעומדת על 103-71